חידה הקדוש אומר, מי הוא קרוב, קטן אך גדול, ומי הוא רחוק, גדול אך קטן. אומר החידה הקדוש, כך אופי האדם, כך היא כל התורה וחיי האדם בעולמו, בעולם הזה לפחות. אומר החידה הקדוש, שקרובים אליך אנשים, יגידו לך דבר קטן, או יעשו דבר קטן נגדך, ויהיה גדול בעיניך וכואב. אבל יהיו אנשים רחוקים ממך, לא קרובים אליך, לא שייכים לך, שיגידו עליך דברים גדולים, קשים, יהיו קטנים בעיניך. למה? הם רחוקים ממך. ומפה לומד החידה הקדוש, שמי שנפגע מבני אדם, וכאוב מבני אדם, זה אדם שנפגע מהקרובים לאותו אדם. אדם בחיים נפגע ממי? רק מהקרובים שלו. אדם בחיים פגוע רק מאנשים קרובים אליו. אדם בחיים בוכה וכאוב ועזוב ומרגיש לבד רק מהקרובים שלו. אומר החידה הקדוש ידע שקרוביו של האדם הם אלה שיתנו לו את הכאב הגדול בעולם. זה ככה אומר החידה הקדוש. טבע האדם לפגוע באלה שקרובים אליך. אתה רואה אדם בוכה, כואב, למה הוא כואב? הוא נפגע. אם הוא כל כך כואב, הוא ממש כואב לו, אתה יודע למה הוא נפגע? כי הוא נפגע מאדם קרוב אליו. אם היה רחוק מדבר אליו וזר ולא מכיר אותו, מה יחב לו? הוא לא מכיר אותי. אומר, אבל זה מכיר אותי, אכל אצלי, ישן אצלי, שתה אצלי, מכיר אותי, יודע מי אני, הלך ככה דיבר אליי, זה קרוב אליי, זה כואב. אומר החידה הקדוש, האדם קרוב, קטן אומר, דבר קטן, עושה פגיעה קטנה היא גדולה בעיניך. אבל אדם רחוק, רחוק מאוד, יפגע בך פגיעה גדולה, ימציא עליך שמועות והבלים, יהיה קטן בעיניך, למה? הוא רחוק ממך. אומרים רבותינו, וכך מביאה התורה הגמרא הקדושה, ככה נוהג העולם, רוב העולם נוהג בצורה הזו, וככה כותב הבן איש חי הקדוש בספר חוקות הנשים. אומר הבן איש חי, קרובים עזבו ורחוקים חיבקו. נהיה היום טבע באדם, ככה מביא מרן החפץ חיים לפני יותר מ-100 שנה, יבוא דור שקרובי האדם יעזבו אותו, והרחוקים מאותו אדם יחבקו אותו. והבן איש חי, שהיה גר בכלל במקום אחר, בעיראק, אומר הבן איש חי בספר חוקות הנשים, קרובים עזבו והרחוקים חיבקו. קח את עצמך גם בחיים. היה אמור להיות הפוך. האחים אמורים להיות תומכים, מפרגנים, לא מקנים, לא נלחמים, לא טובים בערכאות, לא רבים על ירושות. האחים היו אמורים להיות שמחים בטובת האח. האחים היו אמורים להגיד, אם אחי קיבל יותר אני שמח, זה אח שלי, זה לא זר לי, זה לא מישהו מבחוץ, זה הקרוב שלי, זה אדם שלי. אומר אבל אתה תמצא בסוף הדורות הקרובים, עזבו, יעזבו אותו. ברגע הקשה שלו, ילכו ממנו. ברגע שהוא צריך אותם, יברחו ממנו. ברגע שהוא זקוק להם, לא יהיו שם בשבילו. מי הם? הקרובים שלו. עזבו, אומר הבן איש חי. הרחוקים חיבקו, מי יחבק אותו? אותו שכן שיראה אותו בוכה וישמע אותו, כאוב, נאנק מכאב, יבוא ויגיד לו, אחי, בוא שב, תשתה, בוא תדבר, בוא, נחבק אותך. מי זה? לא הקרוב, עזר לך, הרחוק שלך. אומר הבן איש חי, ודע לך, זה יהיה בסוף הדורות. זה יהיה פניהם של בני ישראל בסוף הדורות. קרובים עוזבים, אבל רחוקים מחבקים. שלא נהיה מאלה, אומר הבן איש חי. שלא נהיה מאלה שאנחנו קרובים לאנשים, ובזמן שהם צריכים אותנו, אנחנו הקרובים נעלמים. הרחוקים ביותר בסוף, לצערי, הם אלה שעוזרים ומחבקים.